רואים טוב, אבל דווקא לא רואים טוב. תלם את התמונה, מעלה אותי התמונה מה שרואים. תוריד. תוריד, תוריד לגובה נורמלי. הוא אדום כבר. בסדר, אמרתי לך, אל תרגש מזה. זוזו? זה המזוודת... מזוודת דמיקולו של צחי. כן, כן, תרחק, תרחק, לשם, שמאלה, עוד שמאלה. עוד, עוד טיפה, עוד טיפה. עוד, בול, עוד, עוד, עוד טיפה. זהו, הנה, רואים אותנו עכשיו. איזה יציב זה רק. כן, אבל יש עדיין הפרעות, תראה. לא, עזבת. בסדר, זה לא עניין שאתה, זה מגע רופף. יד, השאר החווה, איזה יופי. הנה, החרצ'וק הזה שחופר שם למטה. אלכס, זה מצלמה של 15 דולר, לא? לא, זה מצלמה של 30 דולר, אבל היא טובה. איפה לה, זה בדיוק מה שאתה צריך, גם מסך כזה. בוא, בוא, צלם אותנו, יא בולבול. איזה יפה. צלם את החבית, מעל החבית. רגע, הוא לא יכול להטיס, הוא יכול להטיס עכשיו על פי זה למעשה, אלכס? בתיאוריה כן, אבל אין פה סימני... הוא לא יודע להטיס. איזה דפוק. שנייה, לקח אותי לסיבוב. איפה רואים אותי? חייך, צחי, חייך. אחרי זה שיהיה דוח מדויק למשטרה.